אוקיי, חברים, סרטון של המדרגות כרגע בבר בהר. המפגש המפורסם כמדי שבת בבוקר בנס הרים בר בהר. אנחנו נעשה לכם כעת סיבוב קצר במקום. חבר'ה, מה שהולך כאן זה תאווה לעיניים, חברים יקרים. יש פה המון רוכבים שהגיעו, המון אופנועים. אנחנו עכשיו נתחיל את הנקודה הזו. מדהים כאן, מדהים כאן. תסתכלו כמה אופנועים יש השבת הזאת בפלוגת בר בהר במפגש. פשוט מדהים, המקום הזה מדהים. אני לא מפסיק להתרגש. זה מקום שמושך את כל המשפחה היקרה, משפחת הרוכבים, באים לפה בשבתות. היום זו חגיגה, חגיגה של ממש. יפה מאוד מה שהולך. פלוגת בר בהר בנס הרים, המפגש השבועי כמדי שבת בבוקר. המון רוכבים מגיעים לכאן. חבר'ה, מה שהולך פה היום מבחינת הכמות זו חגיגה של ממש. שמגיעים לפה מועדונים די מוכרים. פה את מועדון המשובשים, זה מועדון קסטום. היום מוצלח פה היום, חבל על הזמן. מלא. כן, אבל אני כמעט... יש ימים שפחות. חבר'ה, סרטון של המדרגות בבר בהר בנס הרים. אתם יכולים לעקוב אחרינו בערוץ היוטיוב שלנו, מועדון המדרגות, או באנגלית מדרגות m.c. הנה עוד רוכב שהגיע לפה כרגע. הוא סיים את הקפה, סיים את העניינים שלו ויוצא לסשן של רכובים. אתם רואים פה יש הרבה קסטומים שמגיעים לפה. איזה יופי, איזו נוכחות. המפגש הקבוע בבר בהר כמדי שבת בבוקר. חבר'ה, תהנו לכם. אנחנו נתראה, בסדר? פעם הבאה תבוא איתי כל הזמן.
תבוא איתי את כל הסיבוב מנחשון בבית ג'וברין והכל נעשה ביחד. חבר'ה, כל כך כיף לראות את האנשים הנהדרים האלה שמגיעים כמדי שבת. אנשים שהם מכורים לאופנוענות, תראו את חתך הגילאים, ממש מרגש אותי לראות את כל הזרם האדיר הזה של הדו-גלגלי, מכל הגוונים, מכל המינים. זהו חברים, פה מימים. חברים יקרים, אנחנו מסיימים עם הסרטון הזה. אנחנו כאמור נמשיך לעדכן, תעקבו אחרינו בפייסבוק, בערוץ היוטיוב מועדון המדרגות, ושיהיה אחלה המשך סופש מדהים ונהדר לכולם. אוהב אתכם חברים, יאללה ביי, נשתמע בהמשך.